סרן במילואים ליאור סיוון, בן 32 מבית שמש, קצין לוחם בגדוד 363, נפל בקרב בדרום רצועת עזה. הוא למד בעצמו על השקעות ועל בנייה, וכל כך נהנה לעצב ולחשוב על הבית החדש בגבעות עדן שאליו ליאה וליאור היו אמורים לעבור בחודשים הקרובים. כמו מגנט, בין אם בגלל גובך המרשים ואותך יפה תואר, ובין אם בגלל אישיותך הכובשת, הקריזמה והביטחון ששידרת. ליאור הותיר אחריו ילד ואישה בהיריון מתקדם. אני לא מצליחה לדמיין את החיים שלנו, את החיים שלנו בלעדיך. אבל אני מבטיחה לך לעשות הכל כדי להיות משפחה שעדיין חוגגת את החיים וצוחקת. שיר למעלות, אסע עיניי להרים. סמל ראשון בוריס דונבצקי, בן 21 מקריית ביאליק, לוחם שריון, נפל בקרב בצפון רצועת עזה. אתה תמיד, תמיד היית בשבילנו קרן שמש, בן אדם הכי נחמד שהכרנו. אנחנו נגשים את כל החלומות שלנו, כמו שאתה הגשמת את כל החלומות שלך, לעלות לארץ ולהיות שריונר. בוריס היה חייל בודד שעלה לארץ לפני 5 שנים. בוריס, אני רוצה להגיד לך תודה. תודה שהיית אתה בעולם הזה. תודה שנלחמת כדי שאנחנו נוכל לישון טוב יותר בלילה. תודה שמסרת את הנפש שלך בשביל המדינה. תודה על 3 שנים שהיית בחיים שלי ושל המכינה. זכות ענקית להכיר אותך. תודה. רב סמל ראשון במילואים אוריאל כהן, בן 33 מצור הדסה, מפקד נמר בחטיבת גבעתי, נפל בקרב בדרום רצועת עזה. אוריאל הותיר אחריו אישה ושתי בנות. רב סמל במילואים עוז פניגשטיין, בן 25 מסוסיה, לוחם בגדוד 7008, נפל בקרב בצפון רצועת עזה. צורית, אמו של מעוז, שיתפה רבות ברשתות על החששות כאם לשני בנים לוחמים. מעוז התחתן לפני כשנה, הותיר אחריו אישה ותינוקת בת 3 חודשים. אברי יכולה לעמוד במחיצותך. אז תחבק את הקדוש ברוך הוא, ותחבק אותנו, ותן לאותי. חמיב של מעוז, הרב מאיר בר אלי, ספד לו בכאב. אהבת את החיים, אבל יותר מזה אהבת את עם ישראל, ואהבת את הקדוש ברוך הוא, וידעת שעל ייחוד שמו אתה עושה מלחמה. חיילים יקרים, אתם תצאו מפה חזקים יותר ממה שנכנסתם, חזקים יותר, כי מעוז עכשיו מחזק אותנו, וצו החיים שלו זה להילחם ברשעים האלה. יהי זכרם ברוך.